טוב, אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר דעת תבונות לרבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום. ובפרק הקודם עסקנו בהרחבה בהשלכות של ההדרגתיות שבבריאת העולם ובחסד הגדול שעשה הקדוש ברוך הוא עם הנבראים בכך שהוא ברא את עולמו בעשרה מאמרות ולא במאמר אחד, כדי לאפשר לנו גם את תיקון הרצון ובעיקר את היכולת להגיע אל תכלית הבריאה שהיא הדבקות בבורא שלא הייתה ניתנת להשגה בעולם נטול הדרגתיות. עכשיו, אחרי שלמדנו את כל היסודות האלה בשפתו של בעל הסולם, נקרא את הדברים בתוך הספר ונראה עד כמה הכרחי הפירוש הזה כדי להבין את עמקות הדברים אותם כותב לנו רמח"ל. ונשוב לענייננו. אחרי שהשכל מסביר לנשמה את תפקידו של השכל בהשגת הבורא דרך התבוננות בבריאה, חוזרים חזרה. למה חוזרים? לכך שרמח"ל כותב שתכלית הבריאה היא גילוי הייחוד, שלכאורה זה דבר אחר לגמרי ממה שלמדנו. אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים כדי להטיב להם, כדי שיהיו דבקים בו, והוא עכשיו אומר, בניגוד למה שאמר בספרים אחרים, שהתכלית היא גילוי הייחוד. אבל האמת שאין סתירה, ונלמד על כך בהמשך. הנה, כשאנו אומרים ייחוד, ייחוד השם, ייחוד, כבר שמעת מתוך המילה ייחוד ולא אחד, שרצוננו לומר שלא רק שהקדוש ברוך הוא אחד, אלא שאין לו שני. שרצוננו לומר שלילת כל זולתו. כשאתה אומר השם אחד, זאת אומרת, כן, השם הוא אחד. זה יפה. אולי יש עוד אחד. שאין עוד מלבדו. כלומר, כל התוספת שבמילה ייחוד על אחד, זה ההדגשה שאין עוד מלבדו, שלילת כל זולתו. ונמצא זה דבר כללי לכל מעלות שלמותו. כלומר, האין עוד מלבדו הזה, זו הגדרה שחלה על כל תואר ותואר שאנחנו מתארים את הקדוש ברוך הוא. שזה תואר כללי. צריך להבין מה הכוונה. ונמצא זה דבר כללי לכל מעלות שלמותו אשר אין להם תכלית כלל. כי הרי לכל מעלותיו של הקדוש ברוך הוא אין סוף. אבל ההגדרה הזאת של הייחוד היא כוללת את כל המעלות שיש בבורא. כי כל מה שהוא בו מעלה ושלמות, צריך להבין תמיד שאין זולתו במעלה ההיא, שאין הפך לו, שאין מונע לו, שכל זה מכלל הייחוד הוא כמו שבארנו. שאתה אומר הקדוש ברוך הוא חכם, כן? הקדוש ברוך הוא חכם. כמה? אין הגדרה. אבל כשאתה אומר אין חכם כחוכמתו, הגדרת. כלומר, איך מקיימים את הייחוד בתיאור חוכמת הבורא? על דרך השלילה. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו בשליטה, אין עוד מלבדו בחוכמה, אין עוד מלבדו בחסד, אין עוד מלבדו ברחמים. אין עוד מלבדו זה הגדרה כוללת לכל מעלות שלמותו. אם לא הייתה ההגדרה הזאת, לא הייתה לנו שום אחיזה באלוהות. כי הוא חכם ולא בחוכמה ידיעה, הוא מבין ולא בבינה ידיעה. אז אם זה לא בינה ידיעה ולא חוכמה ידיעה, אז מה אתה מבין? אני אגיד לך מה אני מבין. אני מבין
שאין בינה כבינתו, שאין חוכמה כחוכמתו. יגדל אלוהים חי וישתבח. נמצא. ואין אל מציאותו. אחד ואין יחיד כייחודו. מה זה אחד ואין יחיד כייחודו? זה הייחוד. כלומר, כל תואר שנתאר את הקדוש ברוך הוא, הוא תואר שאנחנו לא באמת יכולים להכיל אותו, כי הוא אינסופי. הדרך היחידה שלנו לגעת בכל הגילויים השונים של הבורא, זה להגיד שאין כזה. אין עוד כזה. עכשיו נקרא את זה שוב. כשאנו אומרים ייחוד, כבר שמעת שרצוננו לומר שלילת כל זולתו. ודבר, נמצא דבר זה כללי לכל מעלות שלמותו, אשר אין להם תכלית כלל. כי כל מה שהוא בו מעלה ושלמות, צריך להבין תמיד שאין זולתו במעלה ההיא, שאין הפך לו, שאין מונע לו, שכל זה מכלל הייחוד הוא כמו שביארנו. ושני דברים נמצאנו למדים מן ההקדמה הזאת. הראשון, מה שביארנו כבר, שאין שייך בשום מעלה אחרת שיהיה בורא משהו הפך שלמותו כלל, אלא במעלת ייחודו. בכל מעלה אחרת שאנחנו מתארים את הבורא, אין צורך לברוא את ההפך כדי שיהיה את הישר. כלומר, כשאנחנו אומרים שהבורא חכם, צריך שתהיה טיפשות בעולם? לא. כשאנחנו אומרים שהבורא רחמן, צריך שתהיה אכזריות בעולם? לא צריך לברוא את האכזריות כדי שתהיה רחמנות. לא צריך לברוא את הטיפשות כדי שתהיה חוכמה. לא צריך לברוא את הרע כדי שיהיה טוב. אבל לא צריך מסיבה מאוד פשוטה. מה זה חכם? בוא נגיד ככה, כדי שתהיה טיפשות צריך חוכמה, או צריך חוכמה כדי שתהיה טיפשות? באמת? צריך טיפשות כדי שתהיה חוכמה? האם בשביל שתהיה בריאות צריך חולי? האם כדי שיהיה תענוג צריך שיהיה סבל? התשובה היא לא. בריאות זה כשהכל בסדר. חולי זה בגלל שיש סדר, כשיוצאים מן הסדר קוראים לזה חולי. כלומר, מה קודם, הבריאות או החולי? הבריאות. מה זה רע? רע זה כשלא טוב. זאת אומרת, כשטוב, אז טוב. נכון, אני מסכים שהרבה פעמים הטוב, אתה יודע, אתה מרגיש שטוב. אבל לפעמים, כשלא רע, לא מעריכים את הטוב, אבל הוא טוב. הטוב הוא טוב, הבריאות היא בריאות. רק לפעמים, רק אחרי שהאדם חולה חלילה, הוא יודע להעריך את הבריאות. אבל הבריאות קודמת לחולי, הטוב קודם לרע. השלמות היא ראשונית. החיסרון משני לשלמות. שאין שייך בשום מעלה אחרת. שיהיה בורא משהו הפך שלמותו כלל, אלא במעלת ייחודו. כלומר, בשביל לגלות חוכמתו, לא צריך שתהיה טיפשות. בשביל לגלות רחמנותו, לא צריך שתהיה אכזריות. בשביל לגלות ייחודו, צריך שיהיה ההפך. כי כל משמעות גילוי הייחוד, זה שנראה שיש מתנגד, ואין.
כלומר, הייחוד מתאפשר רק על ידי בריאת המתנגדים לו. בואו נקרא שוב. שני דברים נמצאנו למדים מן ההקדמה הזאת. הראשון, מה שבארנו כבר, שאין שייך בשום מעלה אחרת של הבורא, שיהיה בורא משהו הפך שלמותו כלל, אלא במעלת ייחודו. פירוש, כשירצה לגלות מעלת ייחודו יתברך, ולברר אותו ביאור מבואר היטב כנזכר למעלה בכל חלקי גדרו, מתי יש מקום לגילוי הייחוד? שהייחוד מוסתר. ואיך מוסתר הייחוד? כשיש בעולם כוחות שפועלים לכאורה בניגוד לרצונו. אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את ייחודו, כשהוא רוצה לגלות את חוכמתו, הוא יכול לגלות אותה בלי ההיפוך. הוא לא צריך לברות טיפשות כדי לגלה חוכמתו. אבל כשהוא רוצה לגלות את ייחודו, ייחודו מתגלה רק מתוך המתנגדים לו. וביטולם, או אז מתגלה הייחוד. זה דבר ראשון שאנחנו לומדים. והשני, שלגבי מעלת הייחוד השלם הזה, ביחס לייחוד, כל שאר המעלות הם כמו דברים פרטיים, וזה דבר כללי. שהרי הוא משקיף על כל המעלות כולם, כמו שהוראינו לדעת, שבכל מה שיש בשלמותו שאין לו סוף ושיעור, בכולם. הנה הוא יחיד בתכלית הייחוד, אין זולתו, אין הפך לו ואין מונע אליו, כמו שביארנו. היסוד השני שאנחנו לומדים, זה שכל המעלות האחרות, שאנחנו מתארים בהם את הבורא, מדובר בתיאור חלקי, ושהדרך היחיד לתאר אותו באותה מעלות זה בעזרת אין עוד מלבדו, אין חכם כחוכמתו. כלומר, גילוי הייחוד הוא מעלה כוללת, וכל שאר המעלות בבורא הם פרטיות, שבלעדיו לא הייתה לנו בהם אחיזה. נמצאנו למדים, אומר המחל, שני יסודות חשובים. אחד, שרק הייחוד הוא דבר שצריך לברוא את המתנגד לו כדי שיתקיים. שניים, שכל המעלות האחרות מתגלות רק בעזרת הייחוד. כי אם לא היה הייחוד, לא הייתה לנו בהם אחיזה. את פה ברור? מה לא הבנת? ההגדרה הראשונה אומרת כך, אם רצונו של הקדוש ברוך הוא הוא לגלות ייחודו, צריך לברוא בריאה חדשה שמתנגדת לרצונו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שתגלה חוכמתו, הוא לא צריך לברוא את הטיפשות. הוא מגלה את חוכמתו. הייחוד הוא הדבר היחיד שמחייב הנחת מקום למתנגדים. שזו בריאה חדשה. שזה נקרא צמצום. שהקדוש ברוך הוא נותן מקום למתנגדים, זה כביכול שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, מצמצם את נוכחותו בבריאה כדי לאפשר מקום. למה נקרא שמם כשפים שמכחישים פמליה של מעלה? אם משה רבנו זורק את המטה והוא הופך לנחש, זה גילוי כבוד השם בעולם. ואם השם שלח אותו, לא ייתכן שיעמדו חרטומים ויזרקו את המטות שלהם וגם הם יהיו נחשים. ואם זה בכל זאת קורה, נראה שיש עוד כוח בעולם מבלעדי השם. וזה מה שאומר פרעה למשה, מי השם אשר ישמע בקולו? מתי הוא מתחיל להרהר? כאשר מגיעות הכינים, אומרים לו אצבע אלוהים. זהו, מתחיל להתגלות הייחוד. אנחנו לא יכולים. כל עוד אנחנו כן יכולים, לא מתגלה הייחוד. כדי שיתגלה הייחוד הוא צריך להיות מוסתר, כדי שהוא יהיה מוסתר צריך כוח המתנגד,
וביטולו מגלה את הייחוד. אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את ייחודו, הוא בורא את ההסתר. מה שלא קיים בשום מעלה אחרת. זה היסוד הראשון. היסוד השני זה שהייחוד הוא כולל כל המעלות, והוא זה שמחיה את כולם. כי אין לנו אחיזה במעלות אינסופיות. יש לנו אחיזה רק בדברים שיש להם סוף. אז איך בכל זאת יש לנו אחיזה בגילויים האלה? על ידי שאנחנו אומרים אין עוד מלבדו. שוללים את המתנגד. ברור? יופי. ונשרש האמת הזה באמיתה תמצאו בהכרח, שהוא המרכז מכל מה שנוכל לדבר משלמותו, ולכל מה שלא נוכל לדבר גם כן. או על דרך החיוב, או על דרך השלילה. או אחד, או מיוחד. או אתה אלוהינו, או אין כאלוהינו. למה? למה נשרש האמת הזה באמיתה תמצאו בהכרח? כי הבורא הוא אינסופי. וכיוון שהבורא הוא אינסופי, אין לנו בו באמת השגה. ההשגה של הסופי באינסופי היא רק באותה נקודת ממשק שבו יש סופי באינסופי. וכיוון שהאדם הוא סופי, בסופי של האינסופי יש בו השגה. מהו הסופי של האינסופי? אין עוד מלבדו. בסדר? שהוא המרכז מכל מה שנוכל לדבר משלמותו. שלמותו היא בלתי בעל התכלית. אנט חכים ולא בחוכמה ידיעה. אז במה יש לנו כן יכולת? באין חכם כחוכמתו. או יותר נכון, אנט חכים, אין לנו בזה השגה. במה יש לנו השגה? ולא בחוכמה ידיעה. אתה אחד, אבל לא בחשבון אחד. במה יש לנו השגה? ולא בחשבון אחד. אין לנו השגה באחד. אז מה אנחנו כן יכולים לומר? מה שידענו, שהוא לבדו מחויב המציאות, ומוכרח הוא שהוא יהיה, ושלא יהיה אלא הוא, וזה פשוט לכל בני האמונה הקדושה. ועוד לפנים תמצאי התועלת היוצא מן ההצעה הזאת. כלומר, במה אנחנו יכולים לעסוק? במה? בעצמותו? אין לנו בהשגה. אז מה שאנחנו יודעים, זה שרק הוא מחויב המציאות. כולם אפשרי המציאות, והוא מחויב המציאות. ושהוא יהיה, ושלא יהיה אלא הוא. אחד ולא שניים. וזה פשוט לכל בני האמונה הקדושה. למה האמונה הקדושה? כי יש אמונה לא קדושה. עכשיו אנחנו יכולים להתחיל ללמוד רמח"ל עם פירוש בעל הסולם. מעטה. הנה כבר ראית מה שאמרתי לך למעלה כבר. מה נשתנה כוח מעלת הייחוד הזה מכל שאר המעלות אשר לשלמות? במה שונה הייחוד מכל שאר המעלות? שהוא הנותן מקום להילוך הזה של חיסרון ושלמות, עבודה וקיבול שכר. כלומר, כל התיאורים האחרים של הבורא הם תיאורים שאין לנו בהם אחיזה. הם שייכים לשם הוויה, לא לשם אלוהים. אין לנו בהם תפיסה. מתי מתחיל המקום שבו יש לנברא תפיסה? בעולם שנברא בשם אלוהים. בעולם של הדרגתיות. ולמה בראשית ברא אלוהים את ההדרגה? למה הוא ברא את הצורך בגילוי הייחוד? כי רק זה נותן מקום לאסתר. אם לא היה צורך בייחוד, כלומר, לא היה צורך שהאדם ישיג בבורא כלום.
אז היה, הקדוש ברוך הוא יכול לברוא את עולמו בשם הוויה. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהנבראים יגלו את ייחודו, כדי שהם יגלו את ייחודו צריך להיות הדרגתיות. אסתר, רע, מקום לעבוד, זמן, התפתחות, רק בגלל הייחוד. אם לא היה ייחוד, לא היה צריך שום דבר. שזהו הנותן מקום להילוך הזה של חיסרון ושלמות, עבודה וקיבול שכר. למה? כי אמנם, תשימו משקפיים של בעל הסולם, בסדר? אם לא היה רוצה הרצון העליון אלא לגלות מעלות משלמותו, לא היה לו לפעול אלא דברים שלמים לפי השלמות שהוא היה רוצה לגלות, ולא היה ראוי שיהיה בהם שום חיסרון כלל. כי במה מתגלית שלמותו של הבורא? בבריאתו השלמה. אז אם הוא היה חפץ רק לגלות שלמותו, הוא היה בורא דברים שלמים שאין בהם חיסרון. אם הקדוש ברוך הוא היה בורא דברים שלמים שאין בהם חיסרון, היה נברא האדם? כי מה הוא האדם? חיסרון. כאשר כבר הגדמנו שלברר כל מעלה אחרת חוץ ממעלת הייחוד, אין שייך להראות חסרונות. למה הקדוש ברוך הוא ברא את החיסרון? כדי להיטיב לנבראים. למה הקדוש ברוך הוא ברא את החיסרון? כי רק בעולם של חיסרון אפשר לגלות את הייחוד. כי כבר הקדמנו שלברר כל מעלה אחרת חוץ ממעלת הייחוד, אין שייך להראות חסרונות. ואם לא היה חיסרון, לא היה מקום עבודה לאדם. אם האדם לא היה חסר, היה מקום לתקן את הרצון? לא. אם לא היה מקום לתקן את הרצון, היה מתקיים תהליך שמביא את האדם אל תכלית הבריאה שהיא להיטיב לנבראים? הנה ראיתם איך הייחוד והלהיטיב לנבראיו הולכים ביחד. ואם לא היה חיסרון, לא היה מקום עבודה לאדם, ולא מקום שיקבל שכר. אז מה זה בפשט? בפשט זה, אם לא יהיה חיסרון, לא יהיה מקום לעבודה. אם לא יהיה מקום לעבודה, איך תקבל שכר? יש בושה, אז לא תקבל שכר, נכון? זה הפשט. אבל בואו נראה את זה לפי בעל הסולם. אם לא היה חיסרון, מהו השכר? מילוי החיסרון. אם לא היה חיסרון, אין מקום לשכר. אם אין חיסרון, אין מקום להשלמתו. אם אין חיסרון, אין עבודה. אז אם אין חיסרון ואין עבודה ואין שכר, לא מתקיימת תכלית הבריאה של היטיב לנבראיו. כדי שהיא תתקיים, צריך לתת מקום וזמן ותהליך לחיסרון, לעבודה ולדבקות. וזה תפקידו של הייחוד. אך כשבחר, מי בחר? הקדוש ברוך הוא, שהמתגלה משלמותו יהיה ייחודו יתברך. ברגע שהקדוש ברוך הוא החליט שהוא רוצה שיתגלה ייחודו, נמשך מזה שיהיה חיסרון בנבריו. כי אם לא יהיה חיסרון, הם לא ישיגו אותו. שהרי צריך להראות החיסרון כדי להראות שלילתו. אם אתה רוצה לגלות את הייחוד, אתה צריך שיהיה חיסרון כדי להראות שלילתו. שלילתו של מי? של הבורא. כי הבורא הוא שלם, איך נוצר חיסרון? איך יש רע? איך יש הסתר פנים? יש מונע לרצונו. החיסרון מאפשר את המחשבה של הנברא בדבר כוח נוסף שקיים בבריאה. אך אין זה עדיין סוף ברור הייחוד. אלא שסוף דבר מכוח שלמותו ייעדר באמת החיסרון וישאר הכל מתוקן בכוח ממשלת טובו השולט לבדו, ואז נקרא שנגלה בפועל. מתוק מדבש. אומר רמח"ל, זה שאתה עובד ומתקן את הרצון, זה לא התכלית. כי אם זה התכלית, כלומר השפעה, אז החיסרון הוא טוב או רע? חיסרון הוא רע. רק היינו צריכים אותו בשביל שיהיה מקום לעבודה, להגיע להשפעה.
אבל אם המטרה היא משפיע, אתם זוכרים את הנחש מהאדם הראשון? בשימה נברא החיסרון. הוא היה רע, עכשיו נהרוג אותו, ועכשיו רק משפיעים. חס ושלום. לעתיד לבוא יתברר שאין טוב מן החיסרון. כי איך האדם מתענג על השם? עם החיסרון. הוא מקבל על מנת להשפיע. זאת אומרת, בעולם הזה ובעולם הנשמות מגיעים עד משפיע על מנת להשפיע. בעולם הבא מקבל על מנת להשפיע. אז אם עוצרים בגן עדן, מסתכלים אחורנית ואומרים, ברוך השם שנפטרנו מהחיסרון הזה. כמה רע הוא היה, כמה צרות נהיה ממנו. היינו חייבים אותו, לא הייתה ברירה, בלעדיו אין הסתר פנים, אין מקום לגילוי היחוד, חייבים את הרע. אבל ברוך השם שנפטרנו ממנו. אבל אם יש עולם הבא, למה מחכים כדי להגיע לעולם הבא? לתחיית המתים, להחיית הרצון לקבל, כמו שכותב בעל הסולם בהקדמה לספר הזוהר, ורק אז ימלא שחוק פינו, כי בעולם הנשמות אפשר לצחוק, המצב לא מושלם, אתה רק משפיע, לא מתקיימת תכלית הבריאה, תכלית הבריאה היא להיטיב, ובשביל להיטיב צריך חיסרון שמתמלא, ואם החיסרון נשאר באדמה, ואין לו המשך, אז בשביל מה צריך אותו? היה צריך אותו כדי להגיע לפה, אבל פה לא הגענו לכלום. אומר רמח"ל, ואם לא היה חיסרון, לא היה מקום עבודה לאדם. אז מה צריך חיסרון? שיהיה מקום לעבודה, שיהיה מקום לשכר. אך כשבחר שהמתגלה משלמותו יהיה ייחודו, לגלות את ייחוד השם, אז נמשך מזה שיהיה חיסרון בנבריו. כי אם לא חסר, לא מתגלה כלום. מתי מתגלה שיש מונה על ירצון השם? כשלאדם טוב או כשלאדם רע? כשרע. כשטוב זה סימן שיש השם. כי השם הוא טוב ומיטיב. אז צריך שיהיה טוב. סימן שיש השם. אבל איך אנחנו יודעים שאין מונה על ירצונו? אנחנו לא יודעים. ואז יש רע. וכשרע לא רואים את השם. ומתחילים לחשוב שיש בעולם כוחות שמתנגדים להשם. ואז מתגברים על זה. והופכים למשפיע. מצוין. ברוך שפטרנו מהרע והחיסרון. ואז הוא מגיע לעולם הבא. אומרים לו, הבאת הכלים? הוא אומר לו, מסתערים. אגב, מה זה עולם הבא של הרשעים? זה זה. זה אורות בלי כלים. אז נמשך מזה שיהיה החיסרון בנבראיו, שהרי צריך להראות החיסרון כדי להראות שלילתו. שלילת הרע מחייבת שיהיה רע. אך אין זה עדיין סוף ברור הייחוד. סוף ברור הייחוד זה לא לראות שבסוף טוב, זה לראות שאף פעם לא היה רע. שסוף דבר מכוח שלמותו יעדר באמת החיסרון. החיסרון יהפוך למעלה. וישאר הכל מתוקן בכוח ממשלת טובו השולט לבדו, ואז נקרא שנגלה בפועל. שאין שום יותרת בבריאתו. שכל הרע וכל החיסרון לא רק הובילו לטוב, הם משרתי הטוב בהווה. וזהו גילוי הייחוד. עד כאן להיום.